בריאיון לקרן מרציאנו הסביר דוקטור אמיר שחר, מנהל חדר המיון בבית החולים לניאדו, כי הוא עצמו ועוד ארבעה רופאים סביבו לא התחסנו נגד וירוס הקורונה, כל אחד מסיבותיו שלו. הסיכוי של מי שלא התחסן להדביק את מי שכן התחסן, הסביר דוקטור שחר, הוא 0.001%. זה בערך כמו הסיכוי להידבק כשחוצים כביש. האם באמת החשש האפסי הזה הוא שהוביל את הממשלה ומשרד הבריאות לבצע את ההפרדה הזו שבין מחוסנים לבלתי מחוסנים? בין אזרחים סוג א' לאזרחים סוג ב'? האם באמת ערך החיים הוא שהביא את הפוליטיקאים שלנו להסכים לכך שרבים מן העובדים ימצאו עצמם במעמד של מצורעים במקומות עבודתם?